פדיקור טיפולי. מה זה בעצם? תיקון מהיר כזה, פלסטר, או תהליך שבאמת מרפא? כי בואו נודה באמת, הרבה פעמים בעיות בכף הרגל פשוט לא עוזבות, הן חוזרות שוב ושוב. והסיבה היא בדיוק פה, בהבדל הקריטי הזה בין טיפול אחד בודד לבין תהליך אמיתי. אז היום בדיוק את זה אנחנו הולכים לפרק, להבין איך סוף סוף מגיעים לפתרון שהוא קבוע. אז זה בדיוק העניין, נכון? הכאב חוזר, הדלקת לא באמת נעלמת, גם אחרי שהיינו בטיפול. זה מתסכל. אם המצב הזה מוכר למישהו, אז הגעתן בדיוק למקום הנכון. בואו נצלול פנימה ונבין אחת ולתמיד מה עומד מאחורי הבעיה המעצבנת הזאת. אוקיי, אז כדי להבין את הבעיה לעומק, בואו נשתמש בדימוי ממש פשוט. טיפול נקודתי, אתם יודעים, כזה שמגיעים אליו רק כשיש בעיה, הוא כמו לכבות שריפה. זה עוזר, בטח, זה פותר את הבעיה המיידית, אבל זה פשוט לא מספיק בטווח הארוך. וזאת נקודת המוצא הכי חשובה שלנו. תראו, בפדיקור טיפולי שהוא באמת מקצועי, המטרה היא אף פעם, אבל אף פעם, לא רק לכבות שריפות, לא רק להגיב לכאב של הרגע. המטרה האמיתית היא למנוע את השריפה הבאה. כי להתמקד רק בכיבוי, זה בעצם להתעלם ממה שהדליק את האש מלכתחילה. אז מה הבעיה בגישה הזאת, בגישה של כיבוי שריפות? הבעיה היא שהיא מטפלת רק במה שרואים על פני השטח, בסימפטומים, בכאב, בנפיחות, אבל היא לא נוגעת בשורש של הבעיה. ומה אלה הסימפטומים האלה, השריפות האלה? זה הכאב שאנחנו מרגישים, זאת הדלקת, זה הלחץ המציק הזה בציפורן או באור. אלה בעצם הזעקות שהגוף שלנו מפעיל. וזה מאוד מפתה פשוט להשתיק את הזעקה, נכון? לכבות את האש לרגע. אבל זה לא פותר את הסיבה שבגללה הזעקה בכלל הופעלה. ופה בדיוק הנקודה הקריטית. בטח, אין ספק שטיפול חד פעמי יכול להביא להקלה, וזאת הקלה מיידית, מרגישים אותה. הכאב יורד, מרגיש יותר טוב. אבל, וזה אבל גדול, אם לא נוגעים בשורש, בגורם האמיתי של הבעיה, היא פשוט תחזור. ולפעמים היא תחזור אפילו חזקה יותר. אוקיי, אז אם טיפול נקודתי וכיבוי שריפות זו הבעיה, אז מה הפתרון? ובכן, הפתרון הוא שינוי שלם של גישה. זה המעבר מתיקון מהיר לתהליך טיפולי אמיתי. זה ממש שינוי בחשיבה, מלחשוב על אירוע בודד לסדרה שלמה של פעולות מתוכננות. ובואו נגדיר את זה ממש ברור, שיהיה חד וחד. תהליך טיפולי זה לא סתם לקבוע עוד תור ועוד תור באופן אקראי. ממש לא. זאת סדרה שהיא מתוכננת מראש, שיש לה מטרה ברורה, יעד סופי ומוגדר. והיעד הזה, להגיע למצב יציב. מצב שבו הבעיה פשוט נפתרה, מהשורש. אוקיי, יפה. אז איך זה נראה בתכלס? מה הופך את התהליך הזה לכל כך שונה וכל כך יותר יעיל? בואו נפרק את זה לגורמים. תראו, ההבדל הוא פשוט שמיים וארץ. הטיפול הבודד הוא ריאקטיבי, כלומר מגיעים רק כשכבר כואב, כשכבר יש שריפה. התהליך לעומת זאת הוא פרואקטיבי, יוזם, פועלים לפי תוכנית, מראש. גם הפוקוס משתנה לגמרי. במקום לחפש רק את ההקלה של הרגע, הפוקוס עובר למשהו הרבה יותר עמוק. לעקוב אחרי איך הרקמה, איך הציפורן מגיבה לטיפול לאורך זמן, זאת כבר גישה קלינית מקצועית לחלוטין. אז בואו נצלול לארבעת עמודי התווך של התהליך הזה. 1. הפגישות נקבעות מראש. זה יוצר רצף, זה יוצר עקביות. 2. התדירות מותאמת למצב הקליני, זה סופר חשוב כדי שהטיפול לא יהיה מעט מדי ומאוחר מדי, או ההפך. 3. הרציפות, בלי הפסקות ארוכות שגורמות לנו ללכת אחורה. 4. אולי החשוב ביותר, ההתקדמות מבוססת על איך הגוף מגיב. ככה הטיפול נשאר כל הזמן רלוונטי ומדויק. וכל זה בעצם מוביל לנקודה המהותית. היתרון המקצועי. ברגע שיש הסכמה ותהליך שמוגדר מראש, כל העבודה פשוט עולה רמה. היא הופכת להיות הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר מבוקרת, ובשורה התחתונה, הרבה יותר אפקטיבית. זה מאפשר למטפל או למטפלת לעקוב אחרי ההתקדמות באופן שיטתי, לראות מה עובד, מה פחות עובד, ולהתאים את הטיפול תוך כדי תנועה. טוב, אז אחרי כל זה, מה התוצאה? מה יוצא מכל המאמץ הזה? ובכן, התוצאה היא הדבר החשוב ביותר. ההחלמה שהיא גם יציבה וגם עמידה לאורך זמן. בואו נדבר רגע על התמורה האמיתית. אז מה מקבלים בסוף? קודם כל, החלמה מהירה יותר. למה? כי הטיפול עקבי, הוא ממוקד, הוא לא מבזבז זמן. שנית, מקבלים תוצאה יציבה, כזאת שנשארת לאורך זמן, כי פתרנו את הבעיה מהשורש, לא רק קיבינו שריפה. ואולי הכי חשוב, זה פשוט שובר את מעגל הקסמים או לעצבן הזה של כאב טיפול, כאב טיפול.
זה מונע את הנסיגות ואת ההחמרות. ויש משפט אחד שמסכם את כל הסיפור הזה בצורה פשוט מושלמת. זה לא עניין של מחיר. השאלה היא לא כמה עולה טיפול בודד. השאלה האמיתית, המקצועית, היא מהי הדרך הנכונה והאחראית ביותר להגיע לפתרון שהוא אמיתי, פתרון שיחזיק מעמד. זאת בעצם הצהרה על סטנדרט, על אחריות מקצועית. אז נסיים עם שאלה למחשבה. שאלה שכל אחד ואחת צריכים לשאול את עצמם לגבי הטיפול שהם מקבלים, ולא רק בכפות הרגליים. האם מה שקורה עכשיו זה רק כיבוי שריפות נקודתי, או שבאמת יש פה ניסיון אמיתי לרדת לשורש של הבעיה ולפתור את האחת ולתמיד? שווה לחשוב על זה. תודה רבה על ההקשבה, נתראה בפעם הבאה.